הולך להורים, ברוכים הבאים לעוד סרטון כדורגל חדש. כן, כן, אתם לא טועים, וואלה, שתי סרטונים כדורגל בחודש אחד. אז כמו שאתם יודעים, עוד שנייה זה קורה. סקילרים נגד יוטיוברים ב-22 לדצמבר. מי שעדיין לא רכש, חבר'ה, יש לכם פה לינק למטה. אז כמו שאתם יודעים, אנחנו במתחם מטורף של כדורגל, אנחנו במתחם של גולאסו בחולון, מגרשים מטורפים. היום אנחנו הולכים לעשות אתגר מטורף, אבל אני לא יכול לעשות את האתגר הזה לבד. הזמנתי פה כמה חברים מהסקילרים נגד יוטיוברים. בואו נציג אותם. טוב, אז אם כבר הבאתי אותם, מה לא נפנק אותם באיזה מתנות ככה של צ'אמפ? אתם יודעים, צ'אמפ תמיד מפנקים אותנו. יש עכשיו גם מונדיאל, יש להם קלפים מטורפים. טוב, אז קודם כל אני אחלק מתנה לעצמי, כי למה לא? גם אני רוצה לפנק את עצמי בכל זאת. אז בואו נתחיל, בואו נוציא את הכ... אומייגאד, רגע, מה? 69, היי, מה הלוז, אחי? 84 פייס, 91 שוטינג. אני מאשר את השוטינג. כמו שאתם רואים, סקילרים נגד יוטיוברים, קלף איכותי של המונדיאל. בואו נראה. אופה, פורטוגל, מספר 7. כמו שאתם יודעים, קריסטיאנו רונלדו הולך להניף. הלאה, פלדמן, בוא אני אתן לך את המתנה שלך, אחי, תפתח אותה, תראה, פינקתי אותך. באמת, אתה בטוח? מתחיל מהקלף? נתחיל מהקלף, לאט לאט, בצ'יל. איזה צ'יל, יפה, מגן שמאל, לא מאשר אותך את המגן שמאל. ברור שאתה מגן, מה חשבת שצריך חלוץ באירוע? בטח. טוב, מגן שמאל, סקילרים נגד יוטיוברים והחנייה. בחינם, לא בתשלום, זה חשוב. 70 מהירות, אני לא מאשר אותך, אתה צריך לשים לי 50. השוטינג 95, לא פחות. אתה שומע את זה, אתה תראה את זה פה. אם אנחנו שמים גולים, שתינו באירוע, עושים חגיגות. שים ככה, טק, סוו! פאסינג 69, אני לא מאשר אותך, עושה אותה הפוך, 96. אוקיי. אבא, דריבל 85, זה צריך להיות דריבל 70 כזה. לא, אתה יודע מה? 99 דריבל. אבא, אתה תראה עכשיו, אתה תראה באירוע גם. סבבה. תראה באירוע. דיפנדינג 90, לא פחות. לא פחות, אף אחד לא עובר אותי, תרשום מישהו משחיל אותי. לא הבנתי. קח את זה לטיק טוק. חולית, כאילו, אתה חולית מומנט. כן, כן. לא סתם. ופיזיות 40, כי אתה עושה לי ככה נהיה. והקלף השני, זה מספר 10, מה זה? זה צרפת. כן, זה צרפת. קיליאן אמבפה. בסדר? אז בוא נזמין את הסקילר הראשון שלנו, שאני לא יודע איך הוא סקילר, לא יודע מה הוא קשור לענף, אבל אדון בנוז. יום שישי שמח, אח שלי, יקר, תן חיבוק קודם. ואפשר רגע לפתוח? אפשר? זה שלך, אחי. כמה קלפים יש לי? קודם כל, תגיד תודה לצ'אמפ, אחי, שפרגנו אליך. תודה רבה לצ'אמפ, אחים שלנו היקרים, אנחנו אוהבים אותם הרבה. כל מי שרוצה לרכוש קלף כמו שלי, תראו איזה סטטים מטורפים, תראו איזה שחקן מפג. 76 רייטינג. שומע, אתה אייקון. אחי, 60 פייס. הוא שם אותך אייקון, אתה קולט? אתה אייקון, בנוס. אחי, למה יש לי 24 שוט? מה זה למה? רגע, שאלה לי אליך, בנוס, אתה חושב שיש לך מעל 24 שוטינג? כאילו, לא הבנתי. איפה יש פה כדור? בוא תראה לי, בוא תראה לי. שומע? תוריד לו ל-15 רגע. טוב, 24 אוכל, אז אתה יודע מה? כן, 24 זה מובן. הופה! מי זה פה? שחקן סבבה, לא ישקר, הוא סביר. אני מסי, אחי, תראה, אתה לא מסי, אתה בנו, זה אחי. הפרוש, אח שלי. אז בואו נזמין את הסקילר האמיתי של האירוע הזה, איתי אוריאל, שהולך להפסיד ב-22 בדצמבר, לינק למטה לכל מי שלא רוצה לפספס. יש לך משאלת מוות, אתה... אני שמע איתן. תן לי סקיל, לפני שאנחנו ככה מתחילים, תן לי איזה משהו. אוקיי. אתה יודע, גם אחותי יכולה לעשות את הדברים האלה. לא, אחותי לא יכולה. זה? אני כבר אגיד שאני לא מסתפק בפחות מ-91, אני לא יודע מה יש פה בפנים. מה 91? אומר ככה, זה המינימום. אחי, אתה עושה סקילים, אתה לא שחקן כדורגל עכשיו, אתה יודע. יש האומרים. בוא נראה מה קיבלתי. רגע, הקלף קודם כל נראה טוב, אחי. קודם כל, קלף נדיר. קלף הזה עד עכשיו, אני חושב שהוא נראה הכי טוב. מזכיר לכם, יש לכם לינק למטה על כל מי שרוצה לרכוש את הדברים האלה. מה אתה חושב על הקלף? 62 פייס, 79 שוט, לא מכובד. 81 פס נגיד תקין, דריבל 89 מכובד מאוד. סבבה לגמרי. דיפנס 44, פיזי 76, כן. צנום טיפה. אם אתם רוצים קרב אגרוף שלי ושל איתי אוריאל, כמה לייקים? 90 אלף לייקים, ואנחנו עושים את זה, למה לא? תגיד בוטי, אמיתי. אני עכשיו מוציא את הקלף של הנבחרת. איזה נבחרת אתה חושב שמאפיינת אותי? פקיסטן. בוא נראה מה יצא. וואו, סקילר, ברזילאי. ברזיל 10, נעימר ג'י-אר, נקרא לו אוריאל ג'י-אר. הבנת אבל מה הוא עשה פה? בגלל שאתה סקילר, כאילו, הביא לך את המדינה של הסקילר, דרך אגב אותה. אני כדורגל שמח. יפה, יפה. אז מזכיר לכם, לכל מי שרוצה את הקלפים המטורפים האלה, יש לכם פה לינק למטה.
כמו שאתם שמנו את הקלפים מאחורי השער, מאחורי כל קלף, פס או משימה. בעיטה ראשונה שלי, בואו נתחיל, נראה לכם איך בועטים. אני פוגע, בעיטה ראשונה, תרשמו. זה לא היה רחוק, זה לא היה רחוק. פלדי, בעיטה ראשונה שלי, כמעט פגעתי. מקסיקו. אתה מקסיקני, אתה פוגע. כן, מקסיקני פוגע. יאללה, תן לי את זה, תן לי את זה. הלו פלדי! קאמון! עוד שיהיה פגעת בי, אה ילד? לא רחוק. עוד שיהיה פגעת בי. חברים יקרים, שותפים שלי, פרסט טראי, קבלו מה זה פגיעה. יאללה, תן לי בפלדו. יו. הסקילר! השחקן! היית בומרס! תראה לו מה זה! תראה לו מה זה סקילר, אחי! אתה יודע מה, אני תכף אפילו עם הרבונה. יו! יו! אחי! תשמע, זה באמת היה קרוב אבל! יאללה, בעיטה שנייה שלי. בוא נוכיח, בוא נוכיח. איי, כמעט פגעתי בך, איתן! רחוק. בעיטה שנייה שלי, ואמוס מקסיקו, ויינה דמאס. יואו! זו, חבר'ה. יאללה, בנוז, בשביל הסקילרים, אנחנו עם אחד. אוי! יואו! יואו! וואו, זה קרוב. יאללה, איתי! יאללה איתי! לא! שום דבר. חבר'ה, אני רק אומר לכם, רק אומר מעכשיו, שב-22-12 זה לא יקרה. אנחנו ננצח, יש 3-0, והם ירדו מהבמה, כאילו, יהיה מצחיק. הבאנו סקילר שיעזור לך פה עם הזה, והוא לא מתחיל. שומעים? תראו אותו. נודר, תראו אותו, הוא אדידס. תראו איזה סקילר מטורף. יאללה, נו, בוא נראה אותך, בוטי. בטוח. אני כאילו באתי לה... וואללה, בטוח, אתה מחטיא, בטא לא מחטיא. יואו! אני רוצה לפגוע בך, אני רוצה לפגוע ואני קרוב, ואני קרוב. אתה מוכן, אני פוגע בך. רואי, עזוב, אתה חטיאר, נשמע, אתה לא קשור לה. או בבוטי באמצע, זוז בנו, זה תפריע לי. יאללה. יאללה, משקוף. יואו! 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 קשה, נו, דרך זה קשה, מורה, זה קשה. אני באתי, אני כאילו שם אותי בסקילרים בשביל להביא את המצב רוח, בשביל להביא את האנרגיה. אתה חייב להביא את הסקילים, אחי. אוקיי, במה לפגוע? אתה חייב, שומע, אני אגיד. קודם כל זה לא סקיל, זה בעיטה. אתה יודע מה? תפגע בי, אחי, במסי, אחי. תהיה גבר, זה אחד הקלים. איפה אתה? תראה מסי בצד שמאל. אוקיי, בוא נעשה. מסי בצד שמאל. יואו, אחי! שומעים? לא שאני מזלזל בקבוצה שלכם של הסקילרים, אני עושה בעיטה נו לוק, לא מסתכל אפילו. יאללה, בוא נראה. גם הרגל שלך נו לוק. תראו, לא מסתכל, אני... תראו איך אני פוגע בקלף הכי קטן. חכה, אני נלחש לך את תורת הסקילרים. צע. אוקיי. הוא אמר לי שהיום חם קצת. שאתה חלל. הנה התורה. הנה התורה! יש! יש! אתם רואים מה זה? זה סקילרים, זה לא רק ברגליים, זה באנרגיה, זה בווייבים. איך זה בסט לנו? תודה רבה. לא באמת, לא באמת, אוף, אוף, אוף. בנוס, פגעת בפלדמן, בוא תראה במה זכית או קיבלת איזו משימה קשה. בבקשה. אה, יש גם משימות? ברור. טוב, רגע. בוא נראה מה עשית. זכית בפרס מתנת צ'אמפ. זכה בפרס מתנת צ'אמפ, וואלה, יצאת בזול. יצאת בזול בבית הראשונה. תביא לנו את המתנה. בוא נראה את המתנה. זה קלף, אחי. בוא נראה מה יש פה. יואו! לא, מה זה? זה צעיף, לא? זה תחתונים, אחי. האם הוא פוגע? האם זה 2-0 לסקילרים? לבעוט פנדל בסחרחורת. אני זה לא בועט פנדל בסחרחורת. וואי וואי. אני זה לא בועט פנדל בסחרחורת. יאללה פלדי, תן לי 10, תן לי 10. אחד. מהר! שתיים. יותר מהר! שלוש. מה זה? אני מסוכר. מי עכשיו? באנו שוב, נכון? טוב, חברים יקרים, כרגע אחד אחד. אני מקווה שבביתה הבאה שלי אנחנו נכריע פה את הקטגוריה הזאת. בואו נראה מה. רגע, אחי, רגע. שומע, אתה מיכל לא פגעת, אין לך זכות. אין לך זכות. סבבה. זה לא אתה פגעת. פגעת אחי בפוקס, אפילו לא כיוונת לשם. תשמע, בינתיים אחד אחד, וזה לא על ידי איתי אוריאל, זה על ידי בנוז, אחי. צודק. אז כאילו, אתה יודע, בוא ננשום רגע. אוקיי, אתם רוצים לראות מה זה ביתת קריסטיאנו רונלדו? נו. הולכים לכדור. אוקיי. אחד, שתיים, שלוש. ארבע, אחי. חמש. לא, לא, ארבע. איך? ארבע. מורידים את הקרס. רגליים ככה. רגליים במעלות. אתם רואים את אוריאל? לא, לא מתאים שאני לא פוגע, בכל זאת אני הכי מדויק בארץ ביניהם, אבל יאללה, הגיע הזמן, הגיע הזמן. נתנו להם טיפה להשתעשע, יאללה. מעל המשקוף, בוטיניו. שוב, עכשיו פגע בקלף. שים לב, שים לב, הייתי. איתן, מה יש לך, אחי? וואי, זה האולטרה. מה יש לך?
אדידס עניינים, בלגנים. זה נראה חולון. פרזנטור של ה... טוב, כמו דפאי. זה שלי. יואו! וואו, וואו, וואו. ביתה הכי יפה שראיתי, אבל. אלא שמעו, אני לא יודע על מה שילמו לו כסקילר. אבל זה טוב לנו שהוא כזה גרוע. בואי, למה הוא מדבר ככה, חבר'ה? מבטיח הבן אדם לא מצליח להקפיד שבע ברצף על אותו רגל. למה, אני סקילר? תעשה שבע הקפצות. אבל אני סקילר? אחי, אני יוטיובר פיפה. נו, של פיפה. רגע, רגע, בואו נתחיל בזה. אתה לא רק של פיפה, אחי, אתה היית עושה סרטוני כדורגל. אתה יודע את זה כדורגל, אחי. כדורגל זה הנשמה, אחי. תן לי שבע הקפצות, כמו מספר על רונלדו, תן לי שבע על אותו רגל. לא הקפצות, קח משהו אחר. אוקיי, נו. לא, אל תגיד לי. טוב, בוא נעשה. אחד-אחד בין היוטיוברים לסקילרים, אני מקווה שזה לא יהיה מה שיהיה באירוע, ובאירוע הם יצאו טכני, אבל... אז עכשיו סובבתי, עשיתי, ניסיתי, עכשיו טיל שישבור את הרשת. יאללה. אני זה. מה זה, אחי? אה, יפה. שישבור את הרשת. כוונתי לרשת למעלה, לא לפו על הסקילרים. במי לפגוע? אוריאל או פלדמן? אוריאל. תודה פוגע. יש. יואו! ככה קרוב. יותר מדי קרוב, אבל אתם יודעים, זה לא מספק את הסחורה. שבלייב אני חושב שהבן אדם היחיד שיכול לפגוע זה בנוס. הוא סקילר אמיתי, יש לו את כל הנתונים להיות סקילר, הוא מתלבש כמו סקילר. הוא היחיד שיכול לפגוע. אושרי, תירגעי. יואו! לא פגע! פגע בקורה! לא פגע! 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 בוא נחבר! בוא תראה את הבר! לא פגע! בוא נחבר! רגע, שקט! זה קורה! יש לי רעיון! נו, מה רעיון? בואו ניבד כולנו בעיטה אחת ביחד. תתחיל פלמן. אוקיי, קרוב. לך הבא. לך הבא איתה גם אתה. מי שפוגע נגמר. זה שפשף. תחתי, הוא מתחנן, יש. זה אפק! עוד אפק! פגע! ככה אנחנו הולכים לנצח ב-22 ל-12 וחלטת אותו שבחולון. בנוס, מה? אח שלי פעמיים, עוד מעט זה 3-4, נפגע הכל. איך 3-4, איך? נפגע הכל, אח שלי, אתה תראה. פגעת בפוקס, אחי, בוא נראה מה קיבלת. רגע, זאת אומרת, תפתוח. תן לי משהו טוב. איזה משהו טוב, איזה משהו טוב, אחי. משהו רע, בבקשה. פליז. משהו טוב. עליך לקבל ביתה לתחת מהפנדל. בעיטה, אני בועט עליך. איך אבל, אבל פגעתי. עליך לקבל בעיטה. אבל פגעתי. עליך, כתוב עליך. בוטי לא חזק, כפר עליך. בעיטה לתחת, בוא נפתח לו את התחת. איי! למה ככה? בואי להגיד בדיוק בתחת. בדיוק בתחת. מה זה? מה זה? יצא לו קאקי. איי! מקודם זה הצליח לנו, הצליח לבנוס, בוא נעשה את זה שוב, בוא נראה אם אתה עדיין חד. פלדמן? פין, אח, הרגל! לא! אחי, אני תמיד קרוב לזה, תמיד אני קרוב. איתי אוריאל! אתה לא אורי. אני כל כך קרוב לזה, אחי. Let's go! הוא פגע בי, הוא פגע בי או לא? Let's go! טוב, 2-2, הכל טוב, תירגע אחי, אתה יכול ללכת להביא את הכדור שלך? ומי פגעתי? באדון ליאוניל בנוז. זוז, אל תיגע לי בקלף, אחי. זה שברתי אותך. יואו, אני בשוק, הוא שבר לי את הקלף! תראו את הפציעה. קמחת עוד. אני מקווה שהכתף תהיה בסדר באירוע. פגעתי, סוף סוף, הלוואי שאני אקבל משהו טוב לבעיטות לתחת של בנוז. טיפה מפחיד אותי לקבל איזה משהו כזה. בואו נראה, בואו נפתח. או, זכיתי בפרס, אחי. הסרטון הזה לא מבוים, חבר'ה. פשוט אני מלך, אני זוכה תמיד. בואו נראה מה צ'אמפ המטורפים הביאו לי הפעם. לא, לא מאמין. לא מאמין. קריסטיאנו וקריסטיאנו. מה זה 8 קילו ניילון שמת? תראו איזה יופי. אני זה המתחיל, אני זה הפוגע. פוגע בבוטיניו. קדימה, תן לי את זה פלדמן. יואו, אחי. הביתה. שימולה. בואו נראה איזה ביתה של שחקן אבל. אני לא פגעתי פעם אחת, זה... בוא נחשב, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. לא! לא מאמין. מוכד דמעות. הסקילר האמיתי. מוכד דמעות. לא, בוא לפה. הוא הכי מדויק בארץ.
מה הלו"ז? אח שלי, פעם שלישית גלידה, כמו שיש את המשפט הידוע. תביא לי רגע לראות מה יצא לי. למה אתה כזה? אני גם רוצה מגיע כמו פלדמן. וואלה, שמעו, אני זלזלתי בנו, זה עד עכשיו, נהיה לו הכי טוב בעל. עליך לתת כפה פיצוץ למי שתבחר. למי שתבחר, אחי. לא, לא, זה לא, זה לא אני, אחי. אני כאילו... אחי, הוא פגע בי. הוא בעט עליי פצצה לתחת. בסדר, אחי, אבל אם תיבעט בי... רד לכפה, רד לכפה, רד לכפה. איתי, נראה לי אם אתה תעשה את זה, זה יהיה פשע גזענות. בדיוק, אתה חד. אם אתה תיתן לי, אחי, זה גזענות, אחי, זה לא יכול להיות ככה. אני בטוח שכולם פה בתגובות, וגם מי שצופה בסרטון רוצה שאני אביא לבוטי כפה, כי הוא הביא לי פצצה לתחת, אני חייב להחזיר לו. טוב. תגיד, תגיד. גזענות בצ'אט, אחי. לא, אל תגיד את זה. אנחנו עם אחד. אחד. שתיים, ורגע. מכין את הרגע. אוי, וואי, וואי, וואי. בואי נה, הוצאת לי את ההנדשה באלוהים. חבר'ה, הבא שפוגע. מנצח. ניצח את האתגר הזה. וואלה, עברנו זבח חם היום. שלוש, כאילו בינתיים יש לי שלוש פגיעות, ארבע נשמע יותר טוב. תגיד, מה איתך כפה? מה אמר? למה אתה כבר עושה לו? קודם כל, מה שאני פגעתי, אני מביא חצי לאיתי אוריאל, אחי. אה, מפרגע. ראית, ראית, אז יש לו אחד וחצי כבר מעליך. נו, פלדמן, נו, בבקשה! יס! יס! נפל! נפל! תופס, לא? שמע, רגע, בוא נבדוק את החוקים. כאילו, הייתי מחזיק את זה... נחשב! שלוש שלוש, אחי! עוד פעם אתה פוגע בי? מה הלו"ז איתך? אחי, אני איתך בקבוצה, אתה חבר שלי. אני מתנצל. טוב, בוא תראה מה קיבלת. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. זכיתי בפרס מתנת שם. מה, מי שפוגע בי, כאילו, יש פעם, מה, בגלל שאני ערבי, כאילו, אז אתם גזענים אליי? לא, לא גזענות, לא גזענות. איפה הפרס? איפה הפרס? אז הנה הפרס שלך. שמה, זה... זה לא גרביים. זה לא גרביים. כבר טוב. איך אתה יודע, לא פתחת עדיין. אני רואה. אתה מרגיש? יואו. נייס, מן. וואו. בואו נראה אם המגן הזה עומד במבחן המאני טיים, נראה אם הוא באמת... זה, אנחנו נרים את ההשפעה אחרי זה, אל תדאגו. רגע, רגע, אני רוצה את המגן. אה, רגע, גדול. אה, גדול. אני, יש לי קטן. כן. בואו נראה. וואלה. הנה, פינוק. וואו, מגן יפה, אחי. וואו. מגן יפה. אם אתם רוצים גם מגן כזה, תרשמו צ'אמפ, זה זום, תרשמו צ'אמפ בגוגל. תנו לעצמכם מגן. אולי פה, אולי בפנדל אתה טוב. לא, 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 לא. רגע. מהרשת, מהרשת. שינינו את התקנון, והתקנון חזר, לא נחשב. אתם מבינים מה זה? יאללה, באנו. תוכח לעם ישראל. אם אני נצח, אני מוריד חולצה. לא, לא, תודה. מה, קופירייט כאילו? איך זה עובד? לא, סטרייק. לא מאמין. לא מאמין, אחי. לא מאמין. תודה רבה. אני ריחמתי עליכם. על עוד הפתעה, בוא נקרא מה ההפתעה של הניצחון שלי. יאללה, תקרא, תקרא. זכית בכדור מונדיאל מתנה? איזה כדור? זה שלי הביתה? שלך הביתה, שלך. אז כאילו שמתי ארבע שערים, אני לוקח את הכדור הביתה, חברים יקרים. ככה אני הולך. עם רוי פלמן הצרפתי, ויד ימין, צד ימין, צד שמאל, כדור שלי, אחרי ארבע שערים, אני הולך הביתה חברים. טוב חבר'ה, אני מקווה שנהניתם בסרטון המטורף הזה, אני מזכיר לכם, 22 בדצמבר, זאת כלום זמן, יש לכם פה לינק למטה לכרטיסים, כרטיסים אחרונים, אני רוצה לראות את כולכם שם איתי, צועקים, נהנים, הולך להיות טירוף, ומזכיר לכם הקלפים של צ'אמפ, גם בלינק למטה למי שרוצה, אוהב אתכם, תנו פה לייק, תרשמו לערוץ, ויאללה, עד הפעם הבאה, ביי.